Aydın. Понял, почему? Merhaba.
Modulce pre sa nám aby bol. יש לך מיפה? יש. Thank you.
ספרד, בריטניה, אירלנד, כל האזור הגדול הזה של מערב אירופה הייתה בו תרבות קלטית. אנחנו חייבים לעשות לי את זה, זה לא משתי צדדים. את רואה, אבל זה בסוף יוצא יותר טוב.
מאוד טוב. מה אתה צריך בשביל שמשהו צריך? כן, אוקיי.